אין היה ברכות ט' רש צדיה. כי את המלכה, כשבא המלך, פתח רב ששת וכאמר ברוך. אמר לו, וכי לא חזית, איך היא מברכת, וכי לא ראית איך אני מברך. כלומר, אף על פי שרב ששת היה עיוור, הוא בא לקראת המלך הגוי ובירך. ואף על פי שאותו מין אמר לו, בשביל מה אתה בא? הרי אתה לא רואה כלום. הוא אמר לו, אני רואה יותר ממך. ובאמת כשבא המלך, הוא בירך, ברוך אתה השם, אשר נתן מכבודו לבשר ודם. ואב, הוא אמר לו, אתה רואה שאני מברך. הוויכוח שראינו היה, שכשבא מלך, זה מאורע, רב, תפאורה, מלך, צבא, מנגנים וכן הלאה. נהנים מזה מאוד, בשביל זה בא אותו המין. אבל הרב ששת, לא בשביל זה הוא בא. זה לא מעניין אותו, ההדר החיצוני. אלא הוא באמת מעריך את המלך. בשביל זה לא צריך לראות את התפאורה החיצונית. למה הוא מעריך אותו מאוד? כי המלך, גם מלך גוי, הוא שליח אלוקי, שיהיה צדק בעולם, סדר, משפט, במידה מסוימת. גם אם הוא מלך רשע, זה יותר טוב לאין ערוך מההמון הפראי, המוסת, וכנופיות שודדים שמשתלטות על הכל. בכל זאת, הוא משליט איזה סדר ואיזה משפט. אומר הרב, רב ששת הכיר בחוכמתו, ורגשות נפשו הטהורות, איך ראוי לו לאדם לכבד את הוד מלכות. הוא יודע איך צריך לכבד מלך. הוא יודע את זה בחוכמה, חוכמת התורה, וגם רגש טבעי. לא מצד ערכה הפרטי שהצטמצמה בגופו של מלך. זה לא מה שמרשים אותו, שהמלך לבוש יפה ויש לו כתר על הראש. זה לא חשוב בעיניו. כי מצד ההוד האלוקי, שפועל על פי השגחה העליונה, על הנהגת המלוכה, והתועלת הסגולית היוצא ממנו,
מכלל העולם. ההשגחה האלוקית פועלת גם דרך המלך הגוי. גם אם מלך הגוי הוא אתאיסט, גם אם לא מודע לכך, הקדוש ברוך הוא מושך את החוטים. הוא רוצה שיהיה עולם של משפט וצדק ויושר. ובשביל זה הוא משתמש במלך. גם אם המלך הוא רוצה מלך בגלל שהוא רודף כבוד, או רודף כסף, או רודף כוח, זה לא משנה. הקדוש ברוך הוא משתמש בו. לטובה. וזה מה שמבין רב ששת. ההוד האלוקי. השם ברא את העולם. למה? כי הוא רוצה הוד אלוקי בעולם. קידוש השם בתחתונים. קידוש השם בתחתיות הארץ. במדרש התאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים. שגם בני אדם קרוצי חומר. ותמלא הארץ דעת את השם. כמים לים מכסים. וזה יהיה. וזה נעשה כמובן לאט לאט, לא בקפיסה, לא בדליגה. לאט לאט המין האנושי משתפר. כמה זמן זה ייקח? מאות שנים, אלפי שנים, רבבות שנים, אנחנו לא יודעים. גם הנביאים לא קיבלו ידיעות בנידון. אז גם הם לא יודעים. רק אנשים סתם מודים לנו כל הזמן שהמשיח יבוא עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד חודשיים. כבר הגיע אתמול, כבר הגיע מחר. אבל הרמב"ם אומר שגם הנביאים לא ידעו. השם לא אמר להם. כשיבוא נדע. אבל זה יהיה. והקדוש ברוך הוא משתמש בהרבה דרכים. כולל במלך. אם אין מלך. הבן אדם המסכן יש לו משפחה, ילדים. יש לו בית קטן, הוא מגדל ירקות מסביב. באים שודדים, לוקחים לו את כל מה שיש לו, הורגים אותו, אונסים את אשתו, לוקחים את הילדות שלו לשפחות, לילדים לבנים. מי יגן עליו? שיקנה חרב. אבל הם כנופיות שודדים. צריך שהמלך יגן. אז מורד זה המלך תובע את השלום. כדאי. אבל סך הכל הוא מכן. לוחם נגד השודדים וכן הלאה וכן הלאה. כמה שזה מעוות, כמה שזה לא שלם. זה בכל זאת התקדמות. זה מה שרואה רב ששת. מצד ההוד האלוקי שפועל על פי השגחה העליונה, על הנהגת המלוכה והתועלת הסגולית היוצא ממנו בכלל העולם. המלך הוא פועל מעשית במדינה שלו ובאופן סגולי, כללי, על כל העולם. יש מדינה עם מלך, זה מרגיע את כל המדינות. פחות או יותר. אנחנו יכולים לראות את זה. כי אנחנו לא חיים לפני מאות שנים.
מורה נבוכים אומר, קשה לאדם לחוש מצבים היסטוריים שעברו. זה עולם אחר. אבל יש מדינות שהן היום כמו שהיו המדינות האחרות לפני כמה מאות שנים. לא כולן מתקדמות באותו קסם. אז תסתכל מה קורה היום בסוריה, תדע מה היה קורה בעולם לפני כמה מאות שנים. זהו. רצחו שם 500,000 סורים, 6 מיליון יברחו, ו9 מיליון עזבו דירותיהם, בתיהם. זהו. ככה היה לפני מאות שנים, או לא יודע כמה, בכל העולם. אולי מספרים יותר גדולים. מלחמות הדת, פרוטסטנטים, קתולים, וזה. 8-9 מיליון הרוגים. סטלין, 24 מיליון. סין, 85 מיליון. מלחמת האזרחים בארצות הברית, 700,000. המהפכה הצרפתית, שישית העם הצרפתי. אז אתה יכול לראות היום מה היה פעם. ולאט לאט השלטון מתבסס, קצת יותר צודק, קצת יותר ישר. לפעמים יש גם נפילות, כמו גרמניה. אנשים רעים. זה לא קו רציף. עליות, ירידות, עליות, ירידות. אז המלך, הוא עובד בשביל הקדוש ברוך הוא. שלא מדעתו. הוא אולי עובד בשביל עצמו. הוא מחפש כבודו. יכול להיות. אבל סך הכל, הוא עושה סדר. זה מה שרואה רב ששת. והיא ויהיה בו המלך, די להאיר הלב, הלב של רב ששת, לעורר אותו, על התוכן המופשט של המלוכה. יושר האלוהי הנמשך עמה. יש הערך של המלך הזה, ויש הערך המופשט, הכללי, של המלוכה. עצם העובדה שיש מלוכה. פעם לא היה מלך. כל אחד חי לו בבית שלו, בחווה שלו. כמו שאמרנו, יש שודדים. אחר כך היו כנופיות, היו שבטים, פרובינציות, וזה, בסוף, מלך. יש לזה ערך. מופשט, כללי, סדר, משפט. במידה מסוימת, כמובן. לעתיד לבוא, אתה לא צריך מלך. כולם יהיו צדיקים. לא צריך. כרגע זה לא כך. והמלך במשפט ימיד הארץ. ויושר אלוהי הנמשך אמא, יושר אלוקי. המלך זה לא מעניין אותו דווקא יושר אלוקי. זה מעניין אותו שיהיה סדר. אחרת יהיה לו אנדרלמוסיה, הוא ייפול וזה. הוא עושה סדר, עושה משפט, מונה התקוממויות,
הוא רוצה להיות סימפטי בעיני הרבה, לא משנה לנו מה הנימוקים. בפועל הוא עושה משפט. וזה מרבה את היושר האלוקי בעולם. העולם נעשה יותר ויותר ישר. בזכות המלך. זה לא אומר שאנחנו מעריכים אותו באופן אישי. טראמפ, טראמפ, טראמפ. הוא שקרן. הוא רמאי. לפני הבחירות הוא אמר הוא יפסיק את האבטלה. זה מאוד סימפטי. והוא יפסיק שום דבר. זה לא כל כך קל להפסיק אבטלה. אבל אני לא מתייחס אליו באופן אישי. אלא למוסד שהוא מייצג. כמו שאני לא מתייחס באופן אישי לראש ממשלת ישראל. אלא מתייחס לזה שיש לנו מדינה, יש לנו ממשלה. ולא טורקים או בריטים וכו' וכו'. הערך המופשט. אני לא מתייחס בחנוכה כשנשאר מה או אסור למלכי החשמונאים. הם היו רשעים מושחתים. לא מדבר על הראשונים, יהודה מכבי וזה. מושחתים. אפילו לא מכיר את השמות שלהם. לא רוצה להכיר. לפעמים הגמרא מזכירה. הוא רצח, הוא ענאף, הוא... אבל עצם, אבל העניין הכללי המופשט, שיש לנו עצמאות, יש לנו מדינה, יש לנו ממלכה, והוא עומד בראש, זה כבוד. זה לא אליו אישית, זה אל הממלכה. יש שאלה על תלמיד חכם. אני מכבד תלמיד חכם, קם לפניו, או אני מכבד את התורה, לכאורה את התורה. מי הוא, מה הוא? לא, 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 אומרת הגמרא. פה זה לא אותו דבר. התורה זה הוא. הוא תורה. הוא ספר תורה. הוא ספר תורה, כתוב לא עם דיו על הנייר, אלא עם אותיות נשמה. הוא ספר תורה. תורה דילה, התורה שלו, כן, התורה דילה, זה מיוחד. לכן, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. זה לא הכבוד שלך, זה הכבוד של הממלכה. אבל תלמיד חכם שמחל על כבודו, קידושין למדבר, כבודו מחול. למד א', כבודו מחול. שואלת הגמרא, מה, תורה דילה, התורה שלו? כן, התורה שלו, הוא תורה. גם בסוף מסכת מכות, טיפשי, טיפשים, קמים בפני ספר תורה, לא קמים בפני תלמיד חכם. הוא ספר תורה, הוא. לכן, זה לא רק שאני מכבד את התורה, מכבד אותו. אבל כשאני מכבד את המלך, אני מכבד את המלכות. זו מילה מופשטת, המלכות. הממלכתיות. העצמאות. תשים לי על השולחן פה מלכות. מה? עצמיות. אפשר לשים. זה מופשט. טוב, אז אמין, הוא לא רואה דברים מופשטים. אבל הרב ששת, כן. בברכה, כשרואה מלך עם ישראל, אשר חלק מכבודו לבשר בה. עוד יותר. עכשיו, דיברנו על זה, אין מלך. מלך זה מי שמרכז את כל השלטון. אין בעולם אדם שמרכז כל השלטון. אולי בסוריה, הוא דיקטטור אכזרי, מרכז כל השלטון.
אבל יש שלא מסכימים איתו, אז יש שם מלחמות. אפילו נשיא ארצות הברית, שיש הרבה סמכויות, צריך אישור הקונגרס. הקונגרס אומר לא, זה לא. אז הוא לא מרכז כל השלטון. מלך הוא מרכז את הכל. אין בימינו דבר כזה. לעתיד לבוא יהיה. אבל צריך להיות בטוח שזה מלך שווה. אחרת אוי ואבוי, מה יקרה? מה, משיח? משהו כזה. יכול לרכז כל השלטון. אבל יש, זו תשובה ארוכה של הרב קוק במשפט כהן. כל שלטון על עם ישראל הוא מבחינה מסוימת מלך. יש לו סמכויות של מלך. שתי סמכויות חשובות. הוא יכול לגבות כסף. אתה משלם מיסים. אם הוא לא מלך, אז הוא גנב. מה אתה לוקח מהכסף שלי? מי שמך? גנב. בית, הוא אומר, יוצאים למלחמה. אבל יחגו אנשים, אתה רוצח. לא. יש לו מלך, הוא מלך, יש לו סמכות להוציא למלחמה. אם לא, הוא סתם רוצח. מכריח אותי ללכת, אדם יכול להרי. אז למשל, שתי הסמכויות האלה, כסף ונפשות, דמים ודמים, יש לו סמכות, אבל מישהו לא מלך, אלא זה ממשלה וכן הלאה. ועוד כמה סמכויות. מעין מלך, חצי מלך, לא יודע. אז רב ששת, הוא לא מתרשם מהמלך הזה. הוא מתרשם מהעניין המופשט של המלוכה. עצם העניין שיש מלוכה, זה ברכה גדולה לעולם. המין, אותו כופר, אותו מין, המוגשם, הוא טיפוס מגושם. מגושם זה ההפך ממופשט. הוא לא תופס דברים מופשטים. שלא יכול להתנסות מעל לציוריו הגשמיים. זה הצערה גדולה, אומר הרמב״ם. רוב האנשים מגושמים. אני רואה כוס מיץ, אני רואה שולחן. אני לא רואה קדושה. צלם לי קדושה. אז זה לא קיים. זה קיים. אבל בשביל לא רואים. ואפשר לתפוס דרך החושים. ובוודאי ריבונו של עולם לא רואים. וגם נשמה לא רואים. וגם עולם הבא לא רואים. אז זה לא קיים. אנשים מגושמים. אחד הוא לומד מקצוע, או רואים. אחד הוא לומד עינייה, מה יוצא מזה? אתה לומד שמלך זה תכלית אלוקית, מה? איך אומרים? תכלס. המגושם. זה שידוך בחורה. היא לא יפה. אני לא רוצה אחת לא יפה. מזל. כי היא לא רוצה אידיוט. אתה אידיוט. מה נעשה? או בחורה עשירה. תראה בחורה עשירה. אצל החרדים, לא נעים לומר אם לשאול אם היא עשירה או לא. אז עושים ככה. יש לה יראת שמיים. אומרים, יש לה יראת שמיים. עושים ככה. כתוב בשולחן ערוך. לא להתרתן בשביל כסף. יש לה, יש לה, אין לה, אין לה. מה זה משנה? אבל אנשים מגושמים.
אמין ומוגשם, שלא יכול להתנסות מעל לציוריו הגשמיים. המהר"ל זה המאמץ עילאי לחלץ אותך מתפיסה מגושמת אל תפיסה מופשטת. לא התיישבה דעתו בשום אופן. הוא לא מצליח להבין. הוא לא מצליח להבין איך רב ששת שהוא עיוור, מה הוא בא לעשות שם? מה יש לו לראות? איך התרגש האדם בהרגשה עמוקה, איך העיוור הזה מתרגש כל כך, שמביאתו לברך מקרב ליבו וחושיו, וחושיו הגשמיים לא יראו דבר, הוא לא רואה כלום. הוא מברך על המלך, באשר היה שורש פורה משיטת ההגשמה הזוללה והפחותה. המין, לא רק שהוא באופן אישי מגושם, הוא שייך לשיטה מקשימה, זוללה ופחותה. הרי מה זה מין? זה נוצרי. ברכת המינים, מיסיונרים. למה נקראים מינים? יש מפרשים. כי זה מין אחר. זה כבר לא יהודי. יש יהודים אפיקורסים, כופרים, חילונים, בסדר. יהודים, יהודים. אבל הנצרות זה לא יהודים. גמרנו. יצאו החוצה. הייתה פרשת האח דניאל רופהייזן, כומר נוצרי, שרצה לעלות לארץ וליהנות מחוק השבות בגלל שהוא יהודי שהתנצר. וישראל שחטא, ישראל, אבל הוא כומר נוצרי. בית משפט, בית משפט עליון, דנו בזה הרבה הרבה. הוא לא ידע מה לעשות עם עצמו בית המשפט העליון. הרי על פי הלכה הוא יהודי, אבל מה זה יהודי? בסוף אמרו, נפסוק על פי השכל הסביר. זאת אומרת, תשאל בן אדם בשוק מחנה יהודה, זה יהודי או לא זה? ודאי, תשאל מישהו מחנה יהודה, זה יהודי, יגיד לך, אפילו לא יענה, יגיד, נגמר. זה יכולתם לשאול מיד, לא צריך לשבת ולמלא כרכים. הוא מין אחר, הוא לא שייך לנו. הוא יצא. עכשיו, למה זה שיטת הגשמה זוללה ופחותה? בגלל שהם הקשימו את האל. הייתה להם בעיה עם ריבונו של עולם. שלא ראיתם כל תמונה, אי אפשר לראות אותו, אי אפשר לחבק אותו, אי אפשר לנשק אותו. לכן הם החליטו שלאל יש בן. זה כבר התקדמות. ואחר כך החליטו שהבן הוא בעצמו האל. האב הוא הבן, הבן הוא האב. האב לפעמים הוא אב, לפעמים הוא בן. והבן הוא פה. מה שלומך? איך המרגש אלוהים? יושב איתנו, אוכל איתנו, סובל, מסכן, צלבו אותו על הצלב וכן הלאה. זה קרוב, זה ידידותי. זה סימפטי. זה חברתי, אנושי. לא, למעלה, למעלה, למעלה.
הוא כחור, קרוב, מתחשב, אוכל, שותה. יש לו צרות, הוא אפילו מת. הפכו את האל לבן אדם. אדם אל, אל אדם. אז יש שאמרו שהשמש זה אל, הירח זה אל. גם זה עבודה זרה. אבל שמש, זה גדול, זה מאיר, זה רחוק. לא, פה, לא השמש, אלא אדם. זה אלילות. עד היום הזה, 2 מיליארד אנשים נוצרים שמאמינים בדבר הזה. האל, האל האבא, הוא רחוק. צריך להיות קרוב. זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא קרוב. קרוב השם לכל קורל, ושם יקראו באמת, והשם הוא קרוב. אבל אני לא רואה אותו. אני לא רואה. ואתה רואה אלקטרונים? לא. אבל אתה לא רואה שיש אור בחדר. ואתה רואה אור? הנה, הנה. לא, אתה רואה פוטונים בחדר. לא, לא רואה. אבל יש. אז זה פחות, זה הגשמה. לפחות העמים האלילים שמים הקלפים על השולחן ואומרים, יש כמה אלים, אל אחד הוא כזה, אחד הוא כזה. הם מסתירים. הם אומרים, אנחנו מאמינים באל אחד. אבל אחד שווה שלוש. מבחינה מתמטית זה מבצע מעניין. כי הוא, האל, הוא נכנס לגוף. נכנס לגוף. זה, אז זה מרגישים קרוב. המוסלמים הם נגד הנצרות. הם רחוקים יותר מדי. האל שלהם הוא רחוק, הוא קשה, הוא אכזרי. אז גם הם כאלה. יבש. רחוק מדי. והאל של הנוצרים קרוב מדי. הם לא אוהבים את האל, הם אוהבים אותו איש. מתפללים אליו. Oh Jesus. I love you Jesus. אז תרגום את זה לעברית. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. זה מתורגם מהנצרות. מה זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך? אתה חושב שזה מספיק לכתוב את זה על הסטיקר? שמה צריך לעשות? קודם כל לא צריך להמציא, כתוב אהבת את השם אלוקיך. בכל אהבך, בכל נפשך, ובכל מודיך. בכל נפשך אפילו נותן את נפשך. ובכל אהבך נגד היצר הרע. בכל נפשך ונותן את נפשך. בכל מודיך ובכל ממונך. לא, זה לא. אני מעדיף בכל סטיקר שלך. זה אהבת השם, לשים סטיקר. זה רמייה, רמייה עצמית. תעשה טובה, אל תשים סטיקר. תקרא קריאת שמה, וגם תקיים מה שכתוב בקריאת שמה. יש שיטה כזאת בפוסקים, שהתורה לא מספיק לא לומר, אלא צריך גם לקיים. שיטה מעניינת. אבל הנוצרים לא. זה לא בשביל לקיים. זה בשביל לומר. זה מרגש לומר. איך קוראים לזה לומר בלי לקיים? תיאטרון. אני בא לתיאטרון. ולקולנוע. הנה, הוא הלך. איזה אומץ.
איזה גבורה, אני חש את עצמי אמיץ. איזה אהבה, או, אני אוהב. אבל זה לא באמת. אז פעם בעיתון חרדי, שבועון, מדור חינוך, רב עונה לשאלות. כבוד הרב, הבת שלי קרא ספר מרתק על ילדה שמוסרת נפשה לאימא שלה. היא לוחמת, מוסרת הנפש, מונעת מזון מפיה, לוחמת נגד חיות רעות. היא קרא את זה מנשימה עצורה, משש בערב עד 12 בלילה, דילגה ארוחת ערב. כשהיא גמרה את הספר, היא באה אליי למטבח, עמוסת רגשות, וסיפרה וסיפרה בהתלהבות על הילדה. אמרתי לה, תראי, יש לי 39 חול. לא גמרתי לשטוף את הכלים. בואי תעזרי לי. אני אסבן, ואת תשטפי. לא, אמא, אני עייפה, לילה טוב. אז אם הכל שואל את הרב, אחרי כל ההתרגשות העצומה, הילדה הגיבורה היא יכולה לעזור לי לשטוף כלים, אנא הרב, לכן. בשביל מה היא צריכה לשטוף כלים? הרי היא הייתה לה התרגשות עצומה. הרבה יותר מכלים, היא לחמה נגד דרקונים וזה. אז מה זה, כמה כוסות וצלחות? היא יצאה ידי חובת כיבוד אביהם בהתלהבות הדמיונית התיאטרונית. זה לא באמת. מה, אז אתה נגד לקרוא ספרים? אפשר לקרוא ספרים, אבל צריך גם לקיים מה שכתוב בספרים. אז הנצרות, התורה זה לא בשביל לקיים. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. ושאלת את עצמך אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. אולי הוא לא אוהב אותך. אולי הוא כועס על מה שאתה עושה. אשתי, אני אוהבת אותך. ואולי היא לא אוהבת אותך. כי אתה מרביץ לה. לא, אבל כל פעם שאני מרביץ לה, אני מביא לה אחר כך פרחים. ואומר לה שאני אוהב אותה. יפה מאוד, יפה מאוד. אתה חושב שזה נקרא לאהוב? תגידו, זה לא קורה. זה לא קורה. אז תשאלו את העובדת הסוציאלית בפינה אם זה קורה או לא. אבל לא מחר. אסור לצייר עובדת סוציאלית ביום שישי. לכן, הנצרות זה הגשמה. זה הגשמה באלוהים. אז אם זה הגשמה באלוהים, אז זה כבר הגשמה בכל. אחרי ריבונו של עולם זה הדבר הכי הכי לעילא לעילא. והרמב"ם במלחמה. אלוהים אין לו דמות הגוף ואין לו גוף. בעולם הבא אין גוף. המוסלמים יש להם עולם הבא. מה יש בעולם הבא? אוכלים ושותים. וכל אחד יש לו הרבה נשים שם, 70 בתולות, וכו' וכו'. והבתולות, אין להם עולם הבא? לא. למה? זה לא בן אדם? טוב לדעת. זה מה שיש שם. יצר אכילה, יצר עריות. לא, אומר הרמב״ם, עולם הבא אין גוף, אין אכילה, זה גמרות, אין אכילה, אין שתייה. אלא אז מה נעשה שם? זה גיהינום זה? יש כדורגל? לא. יש בנות בסניף? לא. יש ופלות? לא. זה גיהינום, נכון? זה אותו מקום. בשביל אדם אחד זה גן עדן, בשביל שני זה גיהינום. מי שאוהב לאכול ולשתות, ופריצות, ואייפון,
זה גיהנום. מישהו אוהב ללמוד תורה, לקיים מצוות, זה גן עדן. זה אותו מקום. זה חוסך מבנים, הוצאות, זה אותו מקום. אז מה, לא נהנים? נהנים מזיו השכינה. אני מעדיף ליהנות מהבת דודה שלי רוזה, מאשר מזיו השכינה. שמענו אותך. לכן, העולם הבא מגושם, האל מגושם, הכל מגושם. החום בא מיד החומה. העולם הבא, אין גוף, נהנים מזיו השכינה, הקדוש ברוך הוא, אין גוף. ואם הוא לוחם כמו כך חזק, סימן שהבעיה הייתה קיימת. עכשיו עם ישראל, היא לא קיימת. פעם בא תייר אמריקאי אמר, הנה, לנוצרים יש כנסיית הקבר, ולמוסלמים יש להם שם מסגד אל-אקצה, ולכם היהודים, מה יש לכם פה? כותל. ומה יש מאחורי הכותל? שום דבר. שכוח! שום דבר! תודה רבה. בזכותך סוף סוף הבנתי מה זה מופשט. זה לא נכון שהם שום דבר. מי זה עומד אחר כותלנו? משיח מן אחר כך, כי אם יציץ מן החלונות. אבל נכון, לא רואים. הם צריכים משהו מגושם. אז יש להם צלב, הצלב מעץ, זה מהעץ של הצלב, קצת, של אותו איש. מכל הצלבים שיש בעולם אפשר לבנות ספינה שלמה, אבל... בכנסייה הנוצרית, לוקחים טיפת יין, שותים, זה הדם של אותו איש. זה לא, זה סמלי. זה מחלוקת. יש אומרים זה סמלי, יש אומרים זה אדם. אבל זה אדם, זה בקבוק. באותו רגע נכנס אדם. ואוכלים ביסקוויט קטן. הכומר שם ביסקוויט קטן תחת הלשון. זה בשרו של אותו איש. אבל זה ביסקוויט. הוא נכנס בביסקוויט. טוב, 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 תהיו בריאים. תהיו בריאים. הפרוטסטנטים, אין להם תמונות של האל. אין להם פסלים. אבל זה לא משנה. גם הם חושבים שאותו איש הוא האל. זה קרוב כזה. אנושי. אל אדם, אדם אל. אז היה ב-325 למניינם קונסיליום, אספה גדולה, של ניקאה. כי יש, היה אחד, כומר, ארס, ותלמידו, אריאנים, ארס, שטען, נכון, יש אב, יש בן, אבל הבן הוא קצת פחות מן האב. הוא לא ממש האב. ויכוח גדול, לא נכון, ומי שטוען ככה, יהרגו אותו. כל מי שחשב ככה, הרגו אותו, אז הפסיקו לחשוב ככה. זה שיטה לנצח במחלוקת. רש"י מקשה קושיה לתוספות, התוספות לא יודע מה לענות. לוקח מספריים, גוזר רש"י, שם בגניזה. נעלמה קושיה. נכון? שיטה טובה, במקום לשבור את הראש שעה שלמה לתרץ קושיה. גוזרים, זורקים. זה האריאנים, שהם אמרו שהבן הוא קצת פחות מאב. לא, החליטו שם. הבן הוא אל מאל, אור מאור. אני לא זוכר כל הלשון, כמובן. יש לי דברים אחרים בחיים לעשות. אל מאל, אור מאור. זה
הגשמה זוללה, גסה ופרוטה. אז כמו שהוא לא מבין שריבונו של עולם הוא לעילה לעילה, אז הוא גם לא מבין את ערך המלוכה. הוא מגושם. אז ילד קטן, אין בעיה, הוא קטן. מי זה אל? איש קטן עם זקן, יושב על ענן. ילד קטן, אין טענה. אבל אחר כך, זה לא כך. אבל אם לא רואים את האל, איך אתה יודע שהוא קיים? אומר הרמב״ם, ואת העולם הבא גם לא רואים. ואת הכבוד, אתה רואה כבוד? אומר הרמב״ם, לא. ואתה רודף כבוד? כן. מה אתה מעדיף, כסף או כבוד? כבוד. הרי אפשר לראות כבוד. כסף אפשר לראות. לא שהוא בעד רדיפת הכבוד, כן. זה דוגמה, אתה רואה. אתה הולך כולם. זה הוא. עוד, עוד. תגידו עוד. אתה חכם, עוד, עוד. אתה יפה, עוד, עוד. אז אתה רואה שאף על פי שהכבוד זה מופשט, אנשים רודפים אותו, אומר הרמב״ם, בהקדמה לפרק חלק. אלא שהכבוד זה דבר, רדיפת הכבוד זה דבר שלילי. אבל יש גם דברים. אז יש אנשים חושבים שדבר ממשי זה דבר מששי. אפשר למשש אותו. זה ממשי, ואף על פי שאפשר למשש. אמר אריסטו, מה שאני לא רואה, לא קיים. אגב, אני לא רואה אותך, אולי אתה לא קיים. רק אני כבר לא רואה אותו. לא נכון, לא ראיתי, אינו ראיה. אז הוא עיוור, הוא לא רואה. אבל הוא רואה בעיני החוכמה. טוב, דברים חשובים, כלליים. עד כאן היום.